אופיר, קודם כל סיפור שלך של הגדולה המונטונית שלך. הרבה תהפוכות, להוביל 1-0, לספוג שתי שערים במצב נייח, לחזור בדקה ה-90, אופציה להפוך את התוצאה בדקה ה-92. חשוב מאוד שלא הפסדנו, זו נקודה שיכול להיות שתהיה מאוד קריטית ומשמעותית בהמשך. בסוף נראה מה לא היה טוב, מה לא עבד נכון, ויש לנו שבוע במשחק על החיים. אני רוצה לקחת אותך רגע לשעות הבוקר, מתעוררים, מגיעים, מבינים ששלושה שחקנים מפתח לא נמצאים. סך הכל אנחנו 10 שחקנים חסרים שכל אחד מהם כמעט יכול להרכיב הראשון. ופתאום, אתה יודע, אנשים לקחו את הצ'אנס שלהם ובינתיים היום נפלא. אנחנו באיזשהו מצב שאנחנו מבינים שאם שחקנים היו אקסטרה ויפלו על התחת, כמו שאתה אומר, אז אין לנו מה להופיע בכלל. לא משנה מי ישחק, לא משנה מאיזה גיל, איזה שנתון, איך קוראים לו, הוא צריך ליפול על התחת ולתת הכל למען הקבוצה. במיוחד במצב שאנחנו נמצאים, חושב שמגיע הקרדיט וכל הכבוד, מילה טובה לדלויה, הופעה טובה, אורן שכיסה את חוסר בצד עצמו. באמת כל מי ששיחק נתן מעצמו, שמח על הנקודה. טוב, שבוע הבא, אנחנו מגיעים עוד משחק קשה, קליפי, תקבלו את הקהלית הזאת. קטונתי מלדבר על המשחק הזה, ביתר הפועל, אין אוהד של ביתר שלא מבין את החשיבות. אני אחדיר את זה לשחקנים, אני מחר בבוקר כבר מעלה לקראת מה אנחנו הולכים ומה החשיבות, הקהל, למועדון, לנו ולשחקנים באופן אישי. אז מתכונן, יש לנו שבוע, בעזרת השם נבוא ונעשה את המקסימום שאפשר.